קרוב אליי? אני עכשיו איתך אחי ב100 פאקינג אחוז אחי. הוא מחזיק לי את הבולבול, אתם לא רואים. תקשיב. כן. אני רוצה רק להגיד דבר אחד. רגע. דבר אליי. שים את הצ'ופסטיק אחי, זה מצחיק עכשיו. שים את הצ'ופסטיק. לא, גיא, יש שם זכוכיות, שים את הצ'ופסטיק אחי, גיא הולך להגיד משהו, גיא הולך להגיד דברי חוכמה. אני רק רוצה להגיד דבר אחד אחי, אני שיכור רצח אחי. אבל אני רק רוצה לאחל ללי ולירון החמודים. אני רוצה לאחל להם מזל טוב. באמת, שיאהבו ושיהיו ביחד, שאוהבו אחד את השני אחי. הם אוהבים. לבריאות. אני מצטער, זה לא היה חלק מהתוכנית. אורלי, אל תיכסי, אורלי. זה וידאו? כן. עירית, סליחה, כל הזמן. אני רוצה להגיד משהו לעירית. עירית, כפרה עלייך, נו נדבר. אין, עירית, אין עלייך. אל תיכסי, אני תמיד טועה בשמות. תקשיב לי אחי. כן, כפרה, כן, דבר אליי נשמה. לי ולירון. לי ולירון. לירון. אני מרגיש את הבולבול בברך. אני אתרחק. תודה. לי ולירון. לי ולירון. אני אוהב אתכם. אני שיכור, אבל אני השגעתי את כל האורחים בחתונה. והם כולם שיכורים. כן. וטוב להם. טוב להם. טוב לנו. והם שמחים. האמת שגיא שיקר את כולנו. אני אוהב את כולם. כן. אחי, שלא יהיה טעויות. אני אוהב את כולם. באמת. לי ולירון, שיהיה לכם המון מזל טוב. אני אוהב אתכם. תשמחו, תהנו. חיים יפים. אחי!